עזמי. מה? אומתו תגיד. אומתו. טוב, לא, אני לא חושב שיש אומה פלסטינית בכלל. אתה לא חושב שיש אומה פלסטינית? לא, אני חושב שיש אומה ערבית. אני תמיד חשבתי ככה, ואני גם לא שניתי את דעתי. אני לא חושב שיש פלסטיניאן ניישן. אני חושב שזה המצאה קולוניאלית, פלסטיניאן ניישן. מתי היו פלסטינים? איפה זה? מה... למה ככה? אני חושב שיש אומה ערבית. אני עוד לא הפכתי, למרות המאבקי הנחרץ בכיבוש, לא הפכתי ללאומן פלסטיני אף פעם. אני חושב שפלסטין עד לסוף המאה ה-19 הייתה דרום סוריה